והנושא שאני רוצה לדבר איתו זו אמונה לעומת חוסר אמונה, ואני יכול להגיד לכם שכבר עברתי סוג של ניסיון כבר בלילה האחרון. אני רוצה לשתף אתכם כי אני בא ככה, מתפלל לאדון, אנחנו קוראים את הכתובים, אנחנו רואים הרבה ניסים ונפלאות שקורים בכתובים. רובנו מאמינים באדון, מאמינים שישוע שעשה את הניסים לפני 2000 שנה, אין שום בעיה שלא יהיה גם היום, נכון? כל מה שאנחנו קוראים בכתובים, אנחנו מאמינים שזה יכול להיות היום. אז אתמול היינו בבית תמחוי, ככה בסביבות 9, אחרי ששירתנו וחילקנו מזון וחילקנו את האהבה של האדון, הגעתי הביתה, אמרתי אני קצת יעבור על פסוקים כדי להכין את המסר, ופתאום מה קורה? התחלתי לא להרגיש טוב. התחלתי להרגיש בחילות, כנראה מאיזה קפה ששתיתי לפני זה והרגשתי שמשהו שם לא 100%. ובמהלך הלילה זה הלך והחמיר, התחלתי להרגיש סחרחורות, בחילות, אני לא יכול כבר להיות עם השמיכה כי אני כבר כולי מים, אחרי זה הפוך, אני עם השמיכה, אבל אני קופא מקור ורועד, ממש הרבה זרמים כאלה, חום, קור, בחילות, הכל ביחד, אני לא יודע מה קורה איתי, ואני באמונה. למה? כי אני מאמין שישוע הוא בא לרפא, כן? ואת מי ישוע בא לרפא? את החולים. אז עכשיו אני במצב מסוים של חולי, ואני מתפלל לאדון, אני צריך, אם זה היה בלילה, אני צריך לקום ולהיות בריא היום, לבוא לקהילה, ללמד. בשלב מסוים זה עוד יותר החמיר, אני הרגשתי פשוט שאני חייב לקום מהמיטה, כולי מזיע, וסחרחורות, ואיך שאני יוצא מהמיטה הכל מסתובב לי, אני מרגיש שאני הולך להתעלף. דבר ראשון, אני יושב על הרצפה, כדי שאם יהיה מצב שאני נופל, שלא יקרה לי איזה נזק, ואני קורא לאשתי, אשתי שגם ככה צריכה לקום כמה פעמים בלילה, עדיין להניק את התינוק, עכשיו היא צריכה לטפל בתינוק יותר גדול, נקרא לזה ככה. והרגשתי ממש שהתעלפתי, לא הרגשתי, התעלפתי, ממש כמה שניות התעלפתי על הרצפה בחדר, והתעוררתי ישר, זה היה ממש 5-10 שניות, לא יותר מזה, ואני ממש מרגיש, אשתי פשוט משפריצה עליי מים, כן? וכל מקום שהמים נוגעים זה כאילו אני חוזר לעצמי. ממש, אני מרגיש הכי גרוע שיש, בחילות, בשפל הכי למטה שיכול להיות, אתם יודעים, בן אדם לפני שהוא מקיא, הוא מרגיש הכי גרוע שיכול להיות. וככה הרגשתי, הכי למטה שיש, ופשוט המים האלה פשוט החזירו אותי בחזרה. עדיין לא הרגשתי טוב, הלכתי לישון רק ב7:30-8 בבוקר, והתעוררתי ב2. ואני בא, מה שאני בא להגיד דרך העדות הזאת, עדיין שום דבר באמונה שלי לא השתנתה. ישוע בא לרפא חולים. הוא בא לעשות הרבה דברים, אבל אחד הדברים שהוא בא זה לרפא חולים. ישוע בא לרפא חולים, והוא רוצה לרפא כל אחד ואחת מאיתנו. ואנחנו שומעים על הרבה ניסים ונפלאות שקורים במדינות אחרות, במקומות אחרים, אני מאמין שאין שום סיבה שלא יהיו ניסים ונפלאות גם כאן בארץ. ואנחנו נקרא עכשיו כמה פסוקים על ניסים ונפלאות שכן קרו כאן בארץ. בירושלים, מקום שאומרים שקשה לבשר שם, כן? בתקופה הרבה יותר קשה, בתקופה שהרומים שלטו, אז הייתה תקופה הרבה יותר קשה, הרבה יותר, מה שנקרא, לא הייתה פחות אהבה בין האנשים, זו הייתה תקופה שלפני החורבן, אנחנו יודעים את זה מבחינה היסטורית, ובכל זאת ישוע בא, הוא ריפא חולים, אבל לא רק זה, הוא גם ביקש מהתלמידים שלו שיעשו את זה. אז אנחנו נפתח במעשה השליחים פרק ג'.
ובואו נראה כמה, נקרא את הסיפור, ונראה מה עולה מהסיפור הזה, מה הכתובים רוצים להגיד לנו. אז ככה, קיפה ויוחנן היו בדרכם אל בית המקדש בעת תפילת מנחה, כן? כמו היום שיש תפילות, יש שחרית, מנחה, ערבית, גם הם הלכו לתפילת מנחה, זו התפילה של לפני שהשמש שוקעת, בשעה 3 אחרי הצהריים, ואיש אחד פיסח מבטן אמו, ניסה לשם, מדי יום ביומו היו מניחים אותו ליד שער בית המקדש, השער המכונה מעודר, לבקש נדבות מן הבאים אל המקדש. אז עכשיו זה מאוד חשוב, כי יש פה כמה נקודות ששמתי לב אליהן. דבר ראשון, מדובר פה על פיסח, בן אדם נכה מבטן אמו, לא מישהו שעבר איזושהי תאונה, זה מישהו שכבר ממתי שהוא תינוק, כולם יודעים שהוא נכה, כן? וכדי שהוא באמת יתרפא, צריך בנס סופר על טבעי, כן? זה לא עניין של רפואה או משהו כזה, כי מן הסתם, בטח שהוא היה תינוק, ניסו לעזור לו הרבה פעמים, אבל עדיין הוא כבר עבר את הילדות, הגיע לגיל, איך שאני מבין, הוא לא בחור צעיר, לפחות לא נער או משהו כזה, וכל יום מניחים אותו ליד השער, לקבץ נדבות, וזה גם עניין מאוד חשוב, העניין של לקבץ נדבות. למה? כי הרבה פעמים, אם החולי שלנו זה גם ההכנסה שלנו, למה שנרצה להיות בריאים, כן? אם אני חולה, והמחלה גורמת לאנשים לתרום לי הרבה כספים, וזה ההכנסה שלי, כן? אז הרבה פעמים אני יכול להגיע למצב שאני אוהב יותר את ההכנסה, ואת הדמות הזאת, את התפקיד הזה נקרא לזה, שאני יכול להכניס כספים דרך המחלה שלי, כן? אז שהם פונים אליו, גם בן אדם שהוא נכה מבטן אמו, וגם שההכנסה העיקרית שלו, כל הכסף שהוא מרוויח, זה בגלל הנכות שלו, בגלל שהוא פיסח ואנשים תורמים לו כי מרחמים עליו, הוא צריך לרצות את זה, הוא צריך לוותר על הכל כדי להתרפא, הוא צריך לוותר על הכסף שהוא מרוויח מזה, הוא צריך לוותר על הכל, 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 כדי באמת לקבל את הריפוי. עד כמה שזה תלוי בו, כי אנחנו יודעים, וזה משהו שחשוב לשים, הכל זה יד אדוני, כן? אנחנו לא יכולים לעשות כלום, אבל אנחנו כן יכולים לבוא בלב נכון, כן? והלב של קיפה ויוחנן היה במקום הנכון. אז ככה, כראותו את קיפה ואת יוחנן עומדים להיכנס לבית המקדש, ביקש מהם נדבה. נעץ בו קיפה את עיניו, וכן עשה גם יוחנן, ואמר, הבט אלינו. כן, עזוב את מה שאתה מתעסק, תסתכל עכשיו אלינו. רוח הקודש פועלת בהם. יש להם סמכות. הם מקבלים משהו, הם באים עם אמונה, והם רוצים שיקרה פה נס גדול. הוא הסתכל אליהם בתקוותו לקבל מהם משהו. עוד פעם, התקווה שלו כרגע זה לקבל כסף. אלא שקיפה אמר, כסף וזהב אין לי, אבל את מה שיש לי, את זה אתן לך. בשם ישוע המשיח מנצרת יתהלך. אמן? בשם ישוע המשיח מנצרת יתהלך. פשוט, מאוד מאוד פשוט. הוא לא בא עם מילים כבדות, לא בא עם דרשה, פשוט אין לי כסף, אין לי זהב, יש לי אמונה. ואני מאמין שאתה יכול להתרפא. בשם ישוע המשיח מנצרת יתהלך. הוא החזיק בידו הימנית והקים אותו. ופתאום התחזקו, נס על טבעי, פתאום התחזקו רגליו וקרסוליו. קפץ האיש ועמד על רגליו, מיד הלך ונכנס איתם לבית המקדש. כשהוא מהלך, הוא מקפץ, הוא מהלל את אלוהים. הבן אדם הזה, שאמרתי מקודם שהוא גם מרוויח מזה כסף, פה אנחנו רואים שברגע הזה הכסף לא מעניין אותו. הוא כל כך שמח, הוא כל כך חיכה לרפואה הזו, כן?
כל כך חיכה לרפואה הזאת, שפתאום הוא הולך ומקפץ ומעלל את מי? את אלוהים, כי לאלוהים מגיע את הכבוד. והכירו שזהו אשר היה יושב לבקש נדבות בשער המהודר של בית המקדש. נמלאו תימהון ותדהמה על מה שקרה לו. האיש לא הרפא מקיפה ויוחנן. ואז רצו אליהם כל האנשים מלאי השתוממות באולם הנקרא אולם שלמה. ראה זאת קיפה ואמר אל העם, אנשי ישראל, למה אתם תמהים על הדבר הזה? ומדוע אתם מסתכלים בנו כאילו בכוחנו או בחסידותנו עשינו שהוא יתהלך? אתם מבינים מה קיפה אומר להם? זה לא אנחנו, אתם באים עכשיו אלינו כאילו לנו יש את היכולת לעשות רפואה. הם באו עם הלב הנכון, כן? הם באו עם האמונה, עם הרצון לראות ניסים ונפלאות, אבל הם יודעים, מי יכול לגרום לנכה מבטן אמו פתאום ללכת? זה נס שרק אלוהים יכול לעשות. וזה מה שקרה שם. נמשיך אותו סיפור, אנחנו נדלג ונגיע לפרק ד', נראה, יש שם המשכים בסיפור הזה, גם בפרק ד'. כאשר דיברו אל העם, באו אליהם הכהנים ונגיד בית המקדש והצדוקים. כועסים היו על שלימדו את העם ובישרו בישוע את התחייה מן המתים, כן? הנס הזה, מה גרם לאנשים? אתם זוכרים מה קיפה אמר? תסתכל עלינו, כן? ואותו אחד יסתכל עליהם. עכשיו לא רק הוא, כל מי שהיה, אני חושב, בבית המקדש, זה לקח את התשומת לב של כולם, פתאום כולם מסתכלים עליהם, וזה פתח להם את הדלת, להכריז את הבשורה. אתם רואים? איך אלוהים משתמש? יש נס, והנס גורם להרבה תשומת לב, וגורם לאנשים לחזור בתשובה, לשמוע את הבשורה. אז הכהנים והצדוקים מאוד כעסו. הם תפסו אותם, וכיוון שהיה כבר ערב, קלעו אותם, הכניסו אותם לכלא עד למחרת. אולם רבים מהשומעים את הדבר האמינו, ומספרם היה כ5,000 איש. הללויה. 5,000 איש בירושלים, במקום שאומרים הכי קשה לבשר בו, כן? קיבלו את האדון. כן? הם ראו את הגבורה של אלוהים. באותה תקופה לא היה להם ברית חדשה לקרוא. הם ראו נס שקרה דרך אמונה. כן? 5,000 זה גרם להם לקבל את האדון. כן? מספרם היה כ5,000 איש. אני ממש רוצה לראות את זה גם בקהילות המשיחיות בארץ. ירושלים, תל אביב, קריית שמונה, אילת, לא משנה איפה. הייתי רוצה שהכתוב הזה, לראות דברים כאלה, ואני מאמין גם שנראה, גם פה בארץ. למחרת נאספו שריהם וזקניהם וסופריהם בירושלים, גם חנן הכהן הגדול וקייפה ויוחנן ואלכסנדר ובני משפחות הכהנים הגדולים. כנראה יש סיכוי, אולי זה משפחה שלי, אם שמשפחה שלי כהן, אז אולי אבות אבות אבותיי התאספו במקרה הזה נגד ישוע, ואנחנו יודעים גם בכתובים שהרבה כהנים גם קיבלו את ישוע. הם העמידו אותם בתווך ושאלו, שאלה מעניינת, באיזה כוח או באיזה שם עשיתם את זה? איך עשיתם את זה? בן אדם שנרפא, שהוא נכה, פגום מבטן אמו, כן? אם זה אפילו אם זה חירש או עיוור מלידה, כן? זה סמל שחיכו למשיח, אז תמיד אמרו שיבוא המשיח, הוא יכול לרפא עיוורים, לפתוח להם את העיניים, אבל איזה עיוורים? כאלה שהם נולדו עיוורים, כן? או חירשים, ופה באים השתיים האלה, וגם לוקחים מישהו שהוא פיסח מבטן אמו, באיזה שם עשית את זה, הם שואלים? באיזה כוח יותר נכון? באיזה כוח או באיזה שם עשיתם את זאת? קיפה נתמלא רוח הקודש ואמר להם, וזה חשוב, עוד נקודה. מה קורה? קיפה מתמלא רוח הקודש והתחיל לדבר. הרבה פעמים אנחנו עושים משהו, כן?
אנחנו לא יודעים מה נגיד, לא יודעים מה יהיה המילים שלנו, כן? גם בזה צריך לפתוח באדון, שברגע הנכון, רוח הקודש ייתן לנו את המילים הנכונות. למה? כי אז זה לא המילים שלנו, זה המילים הנכונות שהאדון רוצה להגיד, כן? אז קיפה התמלא ברוח הקודש, ברגע ששאלו אותו את השאלה הזו, ואמר להם, שרי העם וזקני ישראל, אם אנחנו נחקרים היום על מעשה טוב שנעשה לאיש חולה, כיצד נרפא האיש הזה? שיהיה ידוע לכולם ולכל עם ישראל, כי בשם ישוע המשיח מנצרת, אשר אתם צלבתם ואשר אלוהים הקימו מן המתים, בשם הזה הוא עומד בריא לפניכם. לא שום שם אחר, לא שום כוח אחר, בשם ישוע המשיח. הם באו עם לב נכון, היה להם אומץ. כמה מאיתנו יבוא מישהו נכה לבקש מאיתנו כסף, ובמקום כסף נגיד לו, אין לי כסף, אין לי זהב, יש לי משהו אחר לתת לך, כן? היה להם אמונה לעשות את הצעד הזה, ותראו כבר מה קרה מהצעד הזה. אשר אתם צלבתם, ואשר אלוהים הקימו מן המתים, בשם הזה הוא עומד בריא לפניכם. הוא האבן שמאסתם, אתם הבונים אשר הייתה לראש פינה, נכון? יש נבואה למשיח, אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. מה זה אבן מעשו הבונים? מה זה ראש פינה? זה האבן הכי חשובה בבניין, כן? אם מורידים את האבן הזאת, הכל מתפרק, כן? אז אתם מאסתם באבן הזאת, אבל זו האבן הכי חשובה, עליה עומד הכל, עליה עומד כל השאיפות וכל הרצון של היהדות ושל עם ישראל. עם ישראל זה עם שהוא עם משיחי, הוא מצפה למשיח, כן? ואם הוא המשיח, אז זה שאתם דחיתם, זה הוא עליו עומד הכל, כל השאיפות שלנו לביאת המשיח זה הוא, עליו זה יגיע, על ישוע. ואין ישוע באחר, כי אין שם אחר נתון לבני אדם תחת השמיים, ובו עלינו להיוושע. אמן. עכשיו שימו לב, כשראו את ביטחונם של קיפה ויוחנן, הבחינו, זה יפה, שהם אנשים פשוטים ובלתי מלומדים. מעניין, זה מה שהם הבחינו. מכל ההבחנה, מכל הדברים, זה מה שהם הבחינו, שהם אנשים פשוטים או בלתי מלומדים, טמאו. הם זיהו אותם שבעבר היו יחד עם ישוע, אך בראותם את האיש שנרפא, עומד עמהם, לא היה להם מה לטעון, כן? לא היה לאף אחד מה לטעון. עוד פעם, הכהן הגדול זה בן אדם, זה הרבה יותר מרב ראשי של היום, הוא צריך לעבור הרבה, כל הכהנים, זה מה שנקרא, יש כאלה שכאילו מסתכלים על החכמים של פעם, קוראים להם חז"ל, חכמינו זיכרונם לברכה, כן? אנשים חכמים. ומה שהם שמו לב, שקיפה ויוחנן, הם אנשים פשוטים ובלתי מלומדים. וזה מעודד אותנו. אנחנו לא צריכים לעבור קורסים, כן? אנחנו צריכים לבוא באמונה נכונה, בלב נכון, ואלוהים עושה את מה שהוא עושה. אמונה נכונה ולב נכון. ועוד פעם, השאלה שאני שואל, האם הפסוקים האלה ומה שאני קורא פה, זה משהו שתקף רק לפני 2000 שנה שהיו השליחים הראשונים, או גם היום אנחנו יכולים לראות ניסים ונפלאות כאלה. עוד נס מאוד גדול שאהבתי, זה במרקוס. מה זה נס? העניין של אמונה, כן? אנחנו מדברים על אמונה. אז מרקוס פרק ב', אנחנו מכירים את הסיפור הזה. ריפוי איש משותק. אז ככה כתוב, מרקוס פרק ב', פסוקים מ-1-5. אחרי ימים אחדים, בא שנית אל כפר נחום. כשנודע כי הוא בבית, זאת אומרת, שמעו שישוע הגיע, חיכו לו כנראה הרבה, נאספו רבים עד אשר לא היה עוד מקום גם לפני פתח הבית, הכל התמלא, בתוך הבית ומחוץ לבית, הכל מלא, והוא דיבר אליהם את דברו. אז הביאו אליו איש משותק, שימו לב לאמונה
של אלה שהביאו, איש משותק, כן? בהתחלה היו אנשים ששמים את אותו משותק על יד בית המקדש כדי שיעשה להם כסף או לעצמו, אני לא יודע. פה באו אנשים אחרים עם אמונה אחרת, כן? בגלל ההמון לא יכלו להכניסו אליו, ולכן פירקו את הגג מעל המקום שהיה בו ישוע. מה הם עשו? לא יודע אם הם היו צריכים כלי עבודה או איך הם הגיעו, אבל הם התחילו לפרק את הגג. ישוע עומד פה, לא יודע איזה סוג של גג זה, אבל התחילו לפרק את הגג. ודרך הפתח שעשו, הורידו את האלונקה עם המשותק שוכב עליה. כן? הורידו מהגג, פתאום אין מקום, אי אפשר להיכנס. מה נעשה? נעלה לגג, נפרק את הגג, איפה שישוע, ועכשיו הבן אדם בדיוק מול ישוע. אותו משותק, על האלונקה שלו, על מיטת החולי שלו. ראה ישוע, מה הוא ראה? את אמונתם, כן? ראה ישוע את אמונתם, זה הדגש פה, אמונתם. ואמר אל המשותק, בני, נסלחו לך חטאיך. כן? ישוע פשוט ראה את האמונה שלהם, ובזכות האמונה שלהם הוא עשה את הנס אשר עשה. כן? לא שמתי את זה, אבל בפסוק 12 כתוב, הוא קם ומיד לקח את האלונקה ויצא לעיני כולם, הכל השתוממו ושיבחו את אלוהים באומרם, מעולם לא ראינו כדבר הזה. הבן אדם הזה יכל לא לקבל את הנס הזה, עם אותם 4 אנשים שהביאו אותו, לא היה להם את האמונה להביא, הוא היה נשאר שוכב על האלונקה שלו, עם החולי שלו, בדיוק באותו מצב ושום דבר לא היה קורה. באו אנשים עם אמונה, ישוע שיש לו את הסמכות להירפא, כן? הוא יש לו את הסמכות לרפא, ראה את האמונה והבן אדם התרפא. עכשיו נראה עוד מקרה שזה מתחיל באמונה אבל נגמר בחוסר אמונה. אנחנו נקרא במתי י' ד'. פסוקים 24 עד 32. לגבי חוסר אמונה, אתם יכולים לקרוא לזה חטא, אני לא יודע איך לקרוא לזה, חטא, משהו שבנו שאנחנו לא מפעילים אותו, כן? אבל חוסר אמונה, העניין הזה של חוסר אמונה, איך שאני מבין, זה אם נקרא לזה חטא, אני לא יודע אם זה חטא, כן? אבל אם נקרא לזה חטא, כן? אז זה של מאמינים, כן? זה חטא של מאמינים, כן? מי שלא מאמין, אז אין לו אמונה, אז הוא לא צריך חוסר אמונה, כן? העניין הזה של חוסר אמונה זה עניין שהוא עניין פנימי של המאמינים בישוע, כן? ואנחנו צריכים לקחת את זה במלוא תשומת הלב. מה אמרנו? מתי י' ד' 24. בינתיים הגיעה הסירה למרחק כמה מיילים מן החוף, כשהיא מטולטלת על הגלים והרוח נושבת נגדה. והנה בהשמרות הלילה הרביעית בא אליהם ישוע והוא מהלך על פני הים. פתאום הם רואים את ישוע, הולך על הים, הולך על המים. שמענו הרבה על הסיפור הזה, כן? גם לא מאמינים שמדברים איתם על ישוע ועל הכנרת, הסיטואציה שהם חושבים עליה, ההוא שאומרים עליו שהוא הלך על המים, כן? זה סיפור שהוא מאוד מפורסם. כשראו התלמידים מהלך על פני הים, נבהלו ואמרו רוח רפאים היא, והחלו לצעוק מפחד. מיד דיבר אליהם ישוע ואמר, חזקו, אני הוא, אל תפחדו. השיב קיפה ואמר אליו, אדוני, אם אתה הוא, צווני לבוא אליך על פני המים. אמר ישוע, בוא. קיפה, ישר רואה את ישוע הולך על המים, ופה יש לו אמונה, זה דווקא המון לזכותו, כי אחרים לא, אבל קיפה כן. אמר, צווני לבוא אליך, גם אני רוצה ללכת על המים, להגיע אליך על המים, כן? מה ישוע אמר לו? בוא. הוא רואה את ישוע, יש בו אמונה, כן? קיפה ירד מן הסירה, הלך על פני המים לקראת ישוע, אולם כשראה את הרוח הסוערת, פחד, כן? נכנס פחד, והחל לשקוע. הוא צעק, אדוני, הצל אותי. מיד הושיט ישוע את ידו, החזיק בו ואמר לו, קטן אמונה, מדוע עלה? ספק בלבך, כן?
קיפה הוא עמוד תווך של הקהילה, עמוד תווך שלנו, כן? גם במקרה הזה יש לנו הרבה מה ללמוד ממנו, כן? כמובן. ומה ישוע אומר לו? קטן אמונה, כן? התחלת ללכת על המים, אבל מה? פתאום ראית את הסערה, נכנס פחד לחיים שלך, כן? ומה קרה? התחלת לשקוע, כן? ישוע עשה נס גדול, אני מאמין שאם קיפה היה מתחיל להתהלך שמה, זה היה גורם לכל התלמידים לקבל את האמונה, הם היו עושים שם ריקודים על המים, לא יודע מה. אם היה להם את האמונה ולא מקבלים חוסר אמונה פתאום, כן? אז העניין הזה של חוסר אמונה, זה עניין שמאוד מחבא את האמונה, ואני לא מדבר על האמונה של להיוושע, על האמונה של להכיר בישוע, אלא חוסר אמונה יכול לעצור אותנו מלדרוש את אלוהים ומלבקש ממנו ניסים ונפלאות. אני לא מאמין שזה יקרה, כן? אני מסתכל על המצב של הבן אדם, לא, אני לא מאמין שמשהו יכול לקרות, כן? חוסר אמונה. הכתובים מראים לנו הרבה אמונה, מראים לנו הרבה ניסים ונפלאות, מראים לנו פשוט לא רק שקוראים ניסים ונפלאות, הניסים ונפלאות גורמים לכל כך הרבה אנשים לקבל את האדון, כן? גורם לתחייה רוחנית. נקרא עוד מקרה אחד, ספר דברים, במדבר, פסוק 2, פרק כ', פסוק 2, במדבר כ', פסוק 2. גם סיפור מפורסם. הסיפור שמשה מוציא מים מן הסלע. ולא היה מים לעדה. ויקלו על משה ועל אהרון, כן? כולם באים, מתקהלים מסביבם, כי אין מים. הם במדבר חייב מים. אין מצב יום אחד בלי מים. וירב העם ממשה, ויאמרו, לאמור, לו גבנו בגבוה אחינו לפני אדוני, ולמה הבאתם את קהל אדוני אל המדבר הזה למות שם, אנחנו ובעירנו. ולמה העליתנו ממצרים להביא אותנו אל המקום הרע הזה, ולא מקום זרע ותאנה וגפן ורימון ומים אין לשתות, כן? הם מתלוננים, מה הבאת אותנו לפה? אין פה כלום. אין לנו מה לשתות. ויבוא משה ואהרון מפני הקהל אל פתח אוהל מועד, שימו לב מה הם עשו, ויפלו על פניהם, וירא כבוד אדוני עליהם, כן? מה קרה? הם באו לפני אדוני, למי הם פנו? לאלוהים. השתחוו, נפלו על פניהם, ומה קרה? כבוד האלוהים הגיע, האלוהים ישר מתערב, כן? במקרה הזה של משה ואהרון, ישר אלוהים מתערב, והוא גם אומר להם מה לעשות. וידבר אדוני אל משה לאמור, קח את המטה והקהל את העדה, אתה ואהרון אחיך, ודיברתם אל הסלע לעיניהם, כן? דיברתם אל הסלע לעיניהם, ונתן מימיו, והוצאת להם מים מן הסלע, והשקט את העדה ואת בעירם. ויקח משה את המטה מלפני אדוני כאשר ציווהו, עד פה הכל טוב, ויקהלו, כמו קהילה, להקהיל אותם, לאסוף אותם, ויקהלו משה ואהרון את הקהל אל פני הסלע, כן? הנה עכשיו יש סיטואציה, כל העם בא לפני הסלע, משה הולך לפי מה שאלוהים אמר לו, לדבר עם הסלע, ככה כמה מילים לדבר עם הסלע שיעשה טובה, ופתאום יצא מים, כן? זה מה שאלוהים רצה שיקרה. וירא משה את ידו, יח זה ייתן מכה, כן? ויח את הסלע במטהו פעמיים הוא נתן מכות לסלע, לא דיבר איתו. ויצאו מים רבים, כן? אלוהים עדיין נתן מים. ותשת העדה ובעירם. ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון, יען, לא האמנתם בי, הנה הוא אומר פה, העניין הזה של חוסר אמונה, אמרנו חוסר אמונה זה כאלה שמאמינים באלוהים, כן?
פתאום הם הגיעו למצב של חוסר אמונה, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, ולכן לא תבואו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם, כן? הסיבה שמשה לא נכנס לארץ זה ממקום של חוסר אמונה, הוא לא האמין באלוהים ועשה, אמר, לא יודע מה הוא חשב לעצמו, כן? אבל הוא החליט לא לדבר לסלע, לא יודע למה הוא לא דיבר לסלע, אולי הוא חשש שיהיה לו פדיחה מול כולם, אז הוא החליט לתת מכה לסלע, פעמיים. ואלוהים קורא לזה חוסר אמונה, כן? בגלל שלא האמנתם בי, לא תיכנסו לארץ. אז לחוסר אמונה גם יש השלכות. ואנחנו רואים דווקא את הדמויות האלה שדיברנו עליהן, אם זה שמעון קיפה, אם זה משה רבנו, אלה אנשים שראו כל כך הרבה, כן? הם ראו איך אלוהים התגלה למשה כבר בסנה הבוער, נכון? ועבר איתו את כל 10 המכות ופתיחת ים סוף. משה יודע שמה זה בשביל אלוהים לפתוח, לגרום לסלע להוציא מים, כן? אבל הספק הזה, החוסר האמונה הזאת, זה לפעמים מה שתוקע אותנו, וזה חשוב שנבין, אם משה רבנו, שבעיניי אני כל כך מחזיק ממנו, אחד האנשים הכי קדושים בכתובים שאני מכיר, כן? עשה כל כך הרבה. אם הוא היה לו נפילה בעניין הזה, על אחת ואחת, אף אחד מאיתנו לא יותר גדול ממנו, כולנו מן הסתם בני אדם ושווים, ולכולנו יש את החולשות שלנו, כן? והדוגמה הזאת שאנחנו רואים את משה, זה באמת דוגמה מאוד חשובה, להבין שכל אחד יכול ליפול למקום הזה של חוסר אמונה, ואנחנו צריכים להפעיל יותר ויותר את הרעיון הזה, את המחשבה הזו, לקרוא בכתובים פשוט, ולקבל את האמונה שהכתובים, שישוע אומר לנו, נותן לנו פה דוגמאות של ניסים ונפלאות. יש את הדוגמה של יוחנן המטביל. יוחנן המטביל מכיר את ישוע ממתי שהם תינוקות, אתם זוכרים, האימהות היו בהיריון ביחד, כן? ושהוא בא אליו, מה יוחנן המטביל אמר לו? אני לא ראוי אפילו לשרוך את שרוך נעליך, ואתה בא להתאבל אצלי, איך זה יכול להיות, כן? וישוע מאוד החזיק מיוחנן המטביל, כן? והיה פעם אחת שיוחנן היה בכלא, ושלח את התלמידים שלו, לשאול אותם, האם הוא זה, האם הוא המשיח, אחרי שיוחנן יודע שהוא המשיח, כן? חוסר אמונה. ומה ישוע אמר? שיוחנן המטביל הוא הבן אדם כאילו הכי גדול, הכי צדיק, שנולד מילודי אישה. כאילו מישהו שאישה ילדה אותו, יוחנן המטביל הוא הכי צדיק שיש, כן? אבל כל אחד מכם במלכות השמיים יהיה יותר גדול ממנו, כן? כי הוא ידע את הכל, הוא הבין את הכל. אנחנו באים באמונה, אנחנו מקבלים את זה ממקום של אמונה. לא היינו חברי ילדות של ישוע, כן? לא עברנו איתו את הדרך, כן? כמו יוחנן שבא אליו ואמר, אני אפילו לא ראוי לשרוך את שרוך נעליך. אז אני רוצה לעודד אותנו באמת להפעיל את המקום הזה של אמונה. אני רוצה כבר לקרוא לצוות הלל לבוא קדימה, להתחיל לנגן. בואו אני אתפלל, ואז אני רוצה לקרוא גם לזקני הקהילה ולכולם שנבוא ונתפלל ביחד, אבל בואו קודם נתפלל. אבא שבשמיים, אנחנו באים לפניך, אנחנו רואים, זה רק מה שקראנו עכשיו בכתובים, זה קמצוץ של ניסים ונפלאות שאתה עשית, קמצוץ הכי קטן, ואנחנו יודעים את זה אדון, ובטוחים בזה אדון, שכמו שריפאת פעם ואלפים הגיעו לאמונה דרך ניסים ונפלאות, אין שום סיבה שזה גם לא יקרה היום. אנחנו מתפללים אדון עבור העם שלנו, עבור הקהילות המשיחיות בארץ ישראל אדון, עם הרצון והצמא הזאת ואפילו הרעב הזה אדון, לראות ניסים ונפלאות כאלה, לראות איך אנשים נרפאים לגמרי, איך קורה נס על טבעי ענק שרק אתה יכול לעשות אדוני,
וזה משפיע על כל הסביבה, זה ישפיע על משפחות שלמות, אנחנו מאמינים, משפחות שלמות. ואדון, אנחנו פשוט באים לפניך ומתפללים שתמלא אותנו באמונה, תיקח מאיתנו כל ספק, אם זה קרה לקיפה, אם זה קרה למשה, ברור שאנחנו גם חלק מזה, אדון. תיקח מאיתנו כל ספק, אדון. תמלא אותנו באמונה. אולי לא תמיד זה המקום הנכון והזמן הנכון, אבל מתי שכן, אדון, תן לנו אומץ. לעמוד, להציע תפילה, להציע רפואה בשם ישוע המשיח, ולראות ניסים ונפלאות. אנחנו מאמינים, אדון, שמשפחות שלמות יכולות להגיע לאמונה, ברגע שהם יראו משהו אמיתי ולא מזויף, משהו אמיתי שרק אתה יכול לעשות, אדוני. אנחנו מפגיעים עבור החולים כאן בקהילה, רוצים לראות אותם נרפאים, אדון. אנחנו פשוט מכריזים רפואת הגוף ורפואת הנפש על כל אחד ואחד מהם. אני רוצה להזמין את הזקני קהילה, ארי ושירה, גיל, קוסטה, דבי, מי שבצוות תפילה בדרך כלל, בואו קדימה ובואו, אנחנו רוצים, כן, כל הזקנים ושמשים, תבואו קדימה, אנחנו רוצים להתפלל עבורכם, שבאמת נקבל עוד אמונה, שנוציא מהחיים שלנו כל חוסר אמונה. אמן? אז בואו, אנחנו מזמינים אתכם קדימה.